להיות חבר. כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר זה לעזור, בשיתוף פעולה הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח. להיות חבר זה לסלוח ולשכוח. להיות חבר זה לשמוח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני.